זה חובת רבות, זה תורת משיח, תורת משיח. בדיוק אני אגיד לכם משהו יפה, למדתי השבוע משהו על משיח בן יוסף, משיח בן דוד. הרי שאומרים, יש לי אמרות בגמרא, אמרה אחת בגמרא אומרת, אין בן דוד בא, אלא במוצאי שמיטה. מוצאי שביעית, נכון, משיח בא. יש עוד אמרה בגמרא, בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל. שואל רבי אהרן ראה, תעשה לו ספר חדש, מבקש אמונה. 77 שנה חיכו לספר הזה, היה כתב יד, יצא השבוע. אז הוא שואל רבי בספר שלו, הוא אומר, איך יכול להיות? מה, עכשיו מה? עכשיו אנחנו לא במוצאי שמיטה. אז מה, עכשיו לא נצפה למשיח? ניסן יגאלו, ניסן עתידים להיגאל. בניסן, רק בניסן מחכים למשיח, עכשיו בחודש אתה לא מחכים למשיח? אה, אתה אוהב את השאלות האלה, יגיד. כל השנה צריך. ידעו לי שועדך קיבלנו וציפינו כל היום. כל היום צריך לחכות לישועה. כל רגע יכול להיות משיח. נכון? אפשר לחכות רק בניסן. זה השאלה של רבי אהרן ראה, השאלה חזקה, נכון? תשמע מה אומר רבי אהרן ראה, זה תשובה יפה. הוא אומר, זה נאמר המשיח בן דוד. משיח בן דוד מסוגל שיבוא. מוצאי שמיטה, חודש ניסן, כל מיני זמנים מסוגלים. אבל משיח בן יוסף, זמנו בכל רגע ועת. והוא אומר, ומי מתגלה קודם כל? משיח בן יוסף קודם כל מתגלה. משיח בן יוסף מתגלה לפני משיח בן דוד, ואחרי כמה חודשים הוא משיח. אחרי כמה חודשים, שקוע. מאז גילוי שמשיח בן יוסף, יבוא משיח בן דוד. לא, זה לא דבר אחד, זה שתי משיחים. שתי משיחים. יש משיח בן יוסף, אנחנו צריכים לבקש שמשיח בן יוסף לא ימות. למה? כי הבא... משיח בן יוסף קודם יבוא ראשון? כן. זו מלחמה מול המילוס. הבא יעזר, עליו השלום, אמר עובדיה שהוא היה משיח בן יוסף. והוא נרצח. למה כתוב שמשיח בן יוסף יש עליו גזירה רב שלום שהיא רצה. ורק על ידי התפילות של עם ישראל אפשר להציל את המשיח בן יוסף שלא ימות. זו מלחמה מול ארמילוס, נכון? מול ארמילוס הרשע, אתם שאנחנו חבלים בעצם אמר תמיד עבדך מירת עצמיה, חבלים שמבקשים שמשיח, ככה רבנו אריסה תיקן, שמשיח בן יוסף, שמשיח בן יוסף בדיוק, זה מה שחבלים שם, לא ימות על ידי ארמילוס הרשע. מה זה ארמילוס הרשע? הכוונה כנראה נשמה של ארמילוס שמתעברת בעצם ארמילוס בירושלים מירה. ירושלים מירה? איפה זה כתוב? אני לא זוכר את זה בדיוק בדבר. שאנחנו צריכים בכלל, כל הזמן אומר רבי אהרן ראה לצפות, אף פעם עשו לנו, רבי אהרן ראה כותב, אומר זה איסור דאורייתא לשמוע פוליטיקה, אומר למה? הם נותנים לך להסיח דעת מהגאולה. הנה עכשיו קורה ככה, ועכשיו קורה, מה במקום שהמוח שלנו כל הזמן יחשוב על המשיח, חושבים על ביידן. אבל כתוב, חושבים על ביבי. לא, ודאי, אם אתה בא לבסיס הדל, יש כזה, הוא מסביר שם, אומר מה הכוונה שם, אומר... שבת לזה הוא דבר. כן. יש אנשים שעובדים כל היום בתקשורת. נכון, אם אתה בא לבסיס הדל, הכוונה ש... כן, הכוונה ש... הכוונה שלא יאמינו, לא יאמינו שהוא יבוא כבר. יעשו מה... יעשו מה גאולה, ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם שהכול יאמין לאומה. בטח, זה מה שאמר הרב מרדכי ליכוביץ', עליו השלום, כל הכבוד. הרב מרדכי ליכוביץ' אמר, הוא אמר, אסור לבן אדם לדאוג לשום דאגה בעולם. יש דאגה אחת שמותר לו לדאוג. למה אתה דואג? איזה אתה דואג? למה אני דואג? בפוליטיקה הם רק מנסים להכניס לבן אדם לדאגות. לא מספיק כמה אנשים סובלים מלחץ נפשי בדור הזה, ובאנשים בדור הזה אומרים יש להם דאגות באופן טבעי. אפילו בשבוע שעבר, רון, אשריך, אתה זוכר את השיר טוב. הבן אדם בדור שלנו אפילו יהיה לו וילה, נולד, יהיה לו בית, חבל, מסודר, הכל בסדר, זיוו, הכל דופק, הוא ידאג. אם הוא לא יעבוד על אמונה, הוא דואג, זה באופן טבעי בדור שלנו. עכשיו לא מספיק הדאגות, מוסיפים עוד דאגות, עוד דאגות, עוד דאגות. איך אמר לי, אספר לכם מה שאתם לא תאמינו, לפני איזה חודש הסיע אותי מישהו לשיעור, הסיע אותי מישהו לשיעור, עכשיו בדרך הוא אומר לי, הוא אומר לי ככה בסיעה, הוא אומר לי, תשמע הרב, אני כבר לא יודע מה לעשות, לא יודע כבר מה טוב, להכניס את הצבא לעזה, לא להכניס את הצבא, ואני בלב שלי מתגלגל מצחוק, והוא אומר, מצד אחד הוא אומר ככה, אני אומר לעצמי, כאילו מה, אתה ראש הממשלה, מה אתה? אתה בורא עולם? אתה כולה בעולם פשוט, הוא עובד כולה משגיח בבית מלון, הוא כבר נכנס לדאגות, אני כבר לא יודע מה לעשות, כבוד הרב, זה טוב, לא טוב, מה אני קשור אליך? אתה תפייה על עם ישראל, מה אתה מכניס את עצמך לקופתא שלו שלך? מה אני קשור אליך? אפילו ביידן וביבי עשו להם איתו, גם הם עושים משהו, בעל מלחמות, אומרת הגמרא, מלחמות אני עשיתי, אומרת הגמרא שאומות העולם, יגיד להם הקדוש ברוך הוא לאומות העולם, מלחמות אני עשיתי, אני עושה מלחמות, שאף אחד לא יחשוב בעולם שהוא עשה, אני אגיד לכם משהו יפה, מזמיע ישורות. אני אגיד לכם משהו יפה, אמר אחד לא זוכר עם החפץ חיים, או רב צדיק לפני החפץ חיים, מגיעון אליטה, מרבן אליטה, עלי אמר שלום, זכותם הגעה אלינו, אמן. אז מסופר שהוא אמר פעם אחת, שהייתה מלחמת העולם הראשונה אני חושב, נראה לי זה היה חפץ חיים, הוא היה בזמן מלחמת העולם הראשונה, הוא אמר נראה לכם
שיהרגו כל כך הרבה אנשים וכל העולם יהיה במהומות בגלל שהנשיא רוסיה ונשיא המדינה שנלחמת בו קרו בבוקר והחליטו לעשות מלחמה. זה נראה לכם בגלל שכל העולם יהיה במצב מלחמה ואנשים יהרגו כל העולם בגלל שהוא קרו בבוקר והחליט בורא עולם עושה את הכל. איך זה הגיוני לחשוב שיש מקרים בעולם? אין עוד מלבדו והקדוש ברוך הוא עושה את הכל, ואין, איך אומרים, אין מי שיכול להטיב לי או להזיק לי אם לא ברשות הבורא. לכן כמה חשוב לבוא, חיים בולוז'י כותב, נכון? לכן כמה חשוב לבוא לשיעור של אמונה. שיעור של אמונה, אדם זוכה להכניס את הלב שלו אמונה, לחזק את הלב שלו בתכלית של העולם. למה? רבי אהרן אתה כותב, קראתי בספר שלו, זה מה שאנחנו עושים בחובת הלבבות, רבינו בכלל זה כולו אמונה. אז רבי אהרן אתה כותב, הוא אומר שהלב של התורה זה האמונה. עכשיו אומר רבי אהרן, אם אדם סובל בגוף, לא עלינו, אבל הלב שלו חזק, לא קיבל התקף לב, יש לו מקבל בעיה, יש לו בריאות, לא עלינו, אבל הלב חזק, אומר, יכול לסבול את כל החוליים. אבל אם הלב נחלש, אומר רבי אהרן, לא עלינו, הלב זה העיקר של הגוף, זה כבר בעיה. אומר רבי אהרן, האדם יש לו אמונה חזקה, שומע כל הזמן שהוא רואה אמונה, כל הזמן רוצה אמונה, כל הזמן כוסף לאמונה, אבל מה? בשאר המצוות הוא לא מצליח לעשות את זה בשלמות, הוא לא מצליח להיות טוב. העיקר הלב חזק, בסוף תגיע לכל המצוות. אבל אם הלב נחלש...